שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. נמצא איתנו היום הפרופסור אלישע הס, שלום לך אלישע, ואתה ביופיזיקאי, כאילו שאני יודע בדיוק זה, אני יודע קצת ממך, שמעתי, אחר כך נדבר על המקצוע שלך. אתה גם יו"ר הפרופסורים לחוסן מדיני, נכון? וכלכלי צריך להוסיף, כלכלי גם. אז אנחנו נתחיל מהעניינים של החוסן הישראלי, ומזה אנחנו אחר כך נבור על המקצוע שלך, ואני אראה, אתבונן בך, איך אתה משדך בין הביופיזיקה, חיידקים נניח, לבין אנחנו הישראלים, כמעט אמרתי היהודים, זה נשמע לא טוב. טוב, תגיד לי, מה מצבנו? אנחנו בסכנה, תמיד, בגלל שאנחנו מגדל בודד בתוך סביבה שרוצה להרוס אותו. אנחנו... מה הסכנה שלנו? הסכנה היא סליחה, סליחה. שמעתי הרצאה שלך. אז אני יודע שאתה תגיד שמצבנו חמור. לא. אבל, כן, זה מה שאמרת בהרצאה. מסוכן. מסוכן, מסוכן בעיניי זה חמור. ואני רוצה להבין, האויבים, תמיד, מה? מאה שאני זוכר את עצמי, מדינת ישראלים מולי ניצבים אויבים. מה היום שונה? אוקיי. מה ששונה זה שאנחנו, ה-DNA שלנו לא פועל. ואם בלי ה-DNA שלנו, אנחנו לא ננצח. נקודה. טוב, תרגם לי זה עכשיו ליהודית. אוקיי. אז אנחנו פועלים כאן, אנחנו קיימים כאן נגד הטבע הגיאופוליטי ונגד ההיסטוריה. ההיסטוריה היא תהליך בלתי הפיך, ואנחנו הפכנו את התהליך, חזרנו לכאן. יש התנגדות לזה באופן טבעי, א', ב', יש דתות בנות של היהודים. יהדות ואיסלאם. איסלאם ונצרות. איסלאם ונצרות, סליחה. שבשבילם זה אצבע בעין. עצם הקיום של ריבונות יהודית. לכן, יש כאן התנגדות עצומה על ידי הטבע, על ידי התות הבנות, ועל ידי היהודים שכלואים כאן ולא מבחירה חופשית. שלוש סיבות טובות למצב מסוכן. אוקיי, אני צריך להבין בתחילה את הטבע שמתנגד להיותנו כאן, אחר כך מי מהיהודים הכלואים? אני לא מרגיש כאן כלוא. אבל תסביר לי קודם על הטבע. אתה רוצה לטעון שהטבע מתנגד לישיבתי? אני אלעזר שטרום בארץ ישראל? לחלוטין. תסביר לי. מכיוון שאנחנו כאן לא צמחנו כאן, אנחנו הושתלנו כאן מלמעלה למטה, במקום כל מדינה אחרת שצומחת מלמטה למעלה. ולכן הסביבה מתנגדת לקיומנו באופן טבעי לחלוטין. הסביבה זה לא הטבע, זה אנשים. הסביבה, הערבים, הפלסטינים. הסביבה, יש לה חוקים שאפשר לאפיין אותם, ולכן זה טבע. תאפיין. האפיון הוא שמערכות טבעיות שואפות למקסימום פיזור ושיווי משקל. אנחנו גוף חי, ולכן אנחנו לא בשיווי משקל, אלא מה שנקרא מצב עמיד. וזה מחייב השקעת אנרגיה כל הזמן, כי הטבע מתנגד למצב עמיד. כמו שקורה לכל אורגניזם. טוב, אם אני אתרגם את דבריך לשפה, נקרא לזה פשוטה, לא של מדעי הטבע, אותה אני מבין יותר טוב אגב, אתה אומר שהיות ואנחנו גוף זר בשטח כאן במקום הזה, אני צודק במה שאני אומר? אבל לא רק זר. על כן אנחנו מעוררים אנטגוניזם כלפינו, כמו גוף זר בגוף אדם. כי, לא רק זה, כי אנחנו נבדלים, אנחנו מגדירים את עצמנו כמדינה יהודית. זאת נבדלות, ונבדלות היא בלתי נסבלת, גם בטבע הפיזיקלי וגם בטבע הגיאופוליטי. זה מעורר אנטגוניזם טבעי לחלוטין, מובן לחלוטין, לכן לעולם ועד נצטרך להתכונן לקטסטרופות. כשאתה אומר שגם הנצרות וגם האסלאם בנותינו, במרכאות נקרא זה, אבל הם צמחו מתוך היהדות, אין הכי נמי, כאשר אנחנו אומרים את זה, אני מוכרח להתבונן בעולם הנוצרי של היום, ולפחות העולם האבנגליסטי, ולפחות האבנגליסטי האמריקאי, אבל זה כלל עולמי, הרי הוא אוהד אותנו אהדה עצומה ושם כסף, תוך ידיעה מבחינתו שסופנו הכרה בישו. אבל בינתיים הם תומכים בנו. נכון מאוד, מכיוון שההבדל בינם לבין הקתוליות והפרוטסטנטיות הוא אדיר. הם קיבלו את הברית הישנה, הם לא רואים את תפקידם לשרש את היהדות.
הם רואים את תפקידם לחדש את עם ישראל כאן, ובתקווה שהמשיח יבוא עוד פעם וינצר אותם. במלחמת גוג ומגוג לא חלק מהמיתוס שלהם? לא, הם קודם כל אומרים ארץ ישראל לעם ישראל, כי הם מקבלים את הברית הישנה בניגוד לקתולים, ולכן קיומנו כאן הוא לא אצבע בעין בשבילם. יש להם כוונות רחוקות שאנחנו בסוף נראה את האמת, אבל הם בזה לא דנים עכשיו. אפילו הצהרת בלפור הייתה על ידי האבנגליסט, לחלוטין. והאסלאם? האסלאם... אתה יודע מה? שנייה, אני רוצה להרחיב את סוגיית האסלאם. ברור שעם האסלאם יש לנו מתח גדול, אבל המתח איננו היסטורי בניגוד לנצרות. כי רוב התקופות של האסלאם יהודים ישבו במצב די מאוזן ויחסים די טובים, רוב, לא כל ולא בכל מקום. זה מחלוקת. מחלוקת העניין הזה, אבל היהודים ישבו כדימי, לא כאזרחים סוג א'. תסביר, דימי זה תחת השלטון ונמוכים. בהשפלה. אמרתי נמוכים. להשפלה. אנחנו כאן ריבונים, הריבונות היא בלתי נסבלת, כי זה לא דימי, זה בעל הבית. לכן הם לא יכולים לקבל אותנו. הם יונקים את זה עם חלב אם, הקוראן אומר זה, הקוראן אומר שארץ ישראל ליהודים, אבל אחרי זה בא העיקרון שאדמה שהייתה מוסלמית אי אפשר להחזיר אותה לריבונות יהודית. כלומר, יש כאן התנגדות עקרונית לריבונות שלנו, והיא בלתי פתירה, אלא בדרך הפיזיקלית של כוח מול כוח. אוקיי. איזון כוחות. כיוון שהגענו לתחנה הזו של הכוח מול כוח, אני אומר לעצמי, אני מתבונן, כוחנו איננו דל כל כך, על אף שלך הייתה תחזית די קשה, טוב, אתה תכף תשחס את זה, אני מעלה את זה כדי ש... כוחנו לא דל כל כך, ומה הם אומרים לעצמם מול כוחנו? כלומר, מבחינתם, אנחנו תופעה נגד הטבע, אנחנו תופעה שהיא גם כן עומדת בסתירה למרחב הדתי של שתי הדתות הללו, והנה אנחנו חזקים, יושבים די בטוחים בארצנו, אחר כך תסתור את זה, אבל לגבי המתח... תיאולוגי. כן. איך הם מתייחסים אלינו? המתח התיאולוגי הוא בלתי נסבל, כי אנחנו דת השקר, דת העבר. הם דת האמת. לכן אין מקום לסובלנות כאן. אנחנו צריכים לוותר. וכל זמן שלא ויתרנו, צריכים להיות מושפלים. אבל ריבונות לא בא בחשבון. אוקיי. לא תהיה ריבונות יהודית בעולם מוקף מוסלמים. זה מה שהם אומרים. זה יהיה אם אנחנו נאזן את האנרגיה של הכוח הזה הדתי, התרבותי, בכוח. לא בפיתוי, לא בתנאים של כלכלה, לא יעזור, כי זה דתי. במילים אחרות, ואז אנחנו נעבור בסופו של דבר, אני רוצה להגיע גם לעניין של הביו-פיזיקה, ואיך אתה רואה את זה בתוך כל התהליך הזה. אבל אתה אומר שבעצם... בוודאי מדינות ערב המוסלמיות לא יסכינו עם קיומנו אף פעם כאן, זה מה שאתה אומר? לעולם לא? לא. הם יקבלו אותנו כשאנחנו חזקים. אז הם צריכים הכי לא... עד שנהיה חלשים. אבל אז הם צריכים הכי לא לקבל אותנו כשאנחנו חזקים. לא. להפך. כן, כי אם אנחנו חזקים אנחנו סותרים את הקונצפט הדתי שלהם. אבל אין ברירה. אז עושים הודנה. זמנית. הודנה זה זמני. סדאת. לא בא לעשות שלום. סאדאת הלך לאל-עזר, קיבל אישור להודנה בלבד. כששאל... אני לא ידעתי את זה. כן. תגיד כן. עוד פעם. סאדאת הלך לפני הסכם, לפני שהוא דיבר עם בגין, הלך לאל-עזר, וקיבל מהם אישור להודנה בלבד. הוא בא לכאן לקבל את סיני ולא לעשות שלום. עכשיו, עמוס גילד פעם שאל את טנטאווי, שהיה הרמטכ"ל המצרי, שאל אותו, תגיד לי, בשביל מה אתם בונים צבא כזה גדול? הוא אמר לו, כל זמן שאתם חזקים, אין לך מה לדאוג. אין תשובה יותר ברורה מזה. זה בדיוק מה שאני אומר. עכשיו, היות, אתה גם בחוג לפרופסורים, אתה יושב ראש הפרופסורים לחוסן מדיני, וגם שמעתי את דבריך באותה הרצאה, שאתה מאוד נקרא לזה מודאג ממצבנו, פרט ונמק. תראה. אפשר ללכת נגד הטבע רק על ידי כוח שהוא חיצוני לטבע. תן לך דוגמה. כה אמר הביולוג. לא, הייתה אפולו 13, אתה זוכר את זה? עדיין. היא נגזר עליהם ללכת לחלל עד אין סוף, נכון? מה עשו? כיוונו אותם לשדה הכוח של הירח, ובאמצעות שדה הכוח של הירח החזירו אותם. רק על ידי כוח שהוא חיצוני למערכת,
אפשר להפוך כיוון של תהליך טבעי. נהדר הדוגמאות שאתה מביא. כן, נו, אז עכשיו. ואז, התהליך, מהו הכוח הטבעי שמאפשר לנו להתגבר על הכוח הטבעי, על הכוח הלא טבעי, החיצוני לטבע שלנו, שמאפשר לנו להתגבר על הכוחות הטבעיים שתוקפים אותנו? כלומר, אני רוצה לפרש את השאלה שלך. אנחנו היהודים כאן במזרח התיכון, אנחנו כוח בלתי טבעי, מחוץ לגדר הטבע. אנחנו מהות בלתי טבעי, בלתי גוף בלתי טבעי. ואנחנו מתנגשים עם כוחות טבעיים. כן. מה מאפשר לנו לנצח? כן. אם אנחנו נסתמך על כוח שהוא חיצוני לטבע הגיאופוליטי וההיסטורי. שהוא מה? שהוא המסורת שלנו. בשביל המסורת מותר להקריב. ובלי זה לא נהיה כאן. כלומר, אם אני אתרגם את דבריך, אני ברשותך רוצה לתרגם את דבריך, אתה אומר כך, אם אנחנו ננתק מתרבותנו היהודית ומהזיכרון היהודי ומההיסטוריה של עם ישראל וגם מדת ישראל, נכניס את הכל בסל אחד, אנחנו מחוסלים. אנחנו לא נהיה כאן, בטוח. זה עניין של דור אחד בלבד עכשיו, אז זה שלושה דורות בהתחלה, אבל אין סיכוי. וזה קורה היום, הניתוק הזה שאנחנו... היום, תראה, היום יש פילוג. והפילוג הוא בגלל שני דברים. בשנות ה-70 היה חילוף הדורות הראשון וחילוף דור תרבותי, זה 40 שנה. תגיד איזה דור התחלף, באיזה דור? הדור הראשון, דורו של בן גוריון הוא סמל הדור הזה. זה הדור של הציונים שבאו לארץ. עם מטען של זהות יהודית, זרקו את הכל, אבל את הזהות לא זרקו. והם נלחמו, וגרשו ערבים בלי איסורי מצפון, והקימו 250 יישובים על חורבות של 300 כפרים ערביים בלי שום איסורי מצפון. אתה מסכים איתי שההקמה הזו היא הייתה פלאית ביותר ובלתי נתפסת בשכל הפשוט? זה נס, כי זה נגד הטבע. לחלוטין, אני מסכים. לחלוטין. והאם אתה גם מסכים לפני שאתה מצא לה שזו ההנהגה, היא הדור ההוא, הצמיחה מתוכה קבוצה של אישים שאתה מסתכל אחורה ואתה אומר, איך העם היהודי הצליח דור אחד בשנים אחרי השואה להמציא כאלה? זאת הביולוגיה, זה הטקסט, ה-DNA שלהם. ומה קרה? הם לא הבינו שהיהדות היא מורשה ולא תורשה. ולכן הם גידלו דור של המרצים. והמרצים האלה באנרציה נלחמו כמו שדים במלחמת יום הכיפורים. אבל אחרי זה אמרו, מה אנחנו עושים כאן? מלחמת יום הכיפורים הייתה המכה בפטיש על התהליך של חילוף הדורות, והיא חייבה אנשים לחשוב, מה אנחנו עושים כאן? יש שתי מסקנות. מהן? המסקנה הראשונה היא, ניצחנו בדם, במחיר נורא, ניצחנו קדימה, ממשיכים, בונים יישובים, מתקדמים. השכלה שנייה, בקישינב היה פוגרום, וכאן היה פוגרום. בליל היום הקדוש התנפלו עלינו הגויים, ותוך 18 יום היו 2,200 בחורים מתים. שלושה מהם מהפלוגה שלי. ואם ככה, מה עשתה הציונות? שם היה פוגרום, כאן היה פוגרום, הציונות לא עשתה כלום. שלום. בואו נוותר על החלום הציוני, נסתגר בגטו בשפילת החוף, וניתן לערבים מה שהם רוצים. אלה הם שתי המסקנות ההפוכות, וזה 180 מעלות. וזאת המחלוקת היום. משם נולדה המחלוקת הנוכחית. והשאלה היא, אם להמשיך להיות יהודים, או לוותר על הרעיון הזה, לוותר על הריבונות, ולחזור להיות יהודים כמו בגלות. הנורמליות. אני רוצה טיפה לנסח את זה אחרת, את דבריך. השאלה אם אנחנו נהיה יהודים בארץ ישראל, או נהיה יהודים שם. כי יש שם יהודים כידוע לך. אני מאשר את ההבחנה, אבל זה הטבע. להיות יהודים שם זה הטבע. זה דבר פנטסטי שאתה אומר. אתה אומר שלהיות יהודים בגלות זה הטבע, כמו א' בית יהושע. תראה, הפתרון, היה לי ויכוח עם א' בית יהושע. תראה, הפתרון הטבעי לבעיה של היהודי זה התבוללות. זה פותר את הבעיה. וזה מה שקורה בארצות הברית היום. צועקים עליי כל הזמן לסיים. אני שאל קצר, תענה קצר, תגיד לי, אתה חושב שאנחנו היום בישראל, חלקנו כמובן, מתבוללים בעצם? בלי להתבולל בגויים, אבל להתבולל מתוך התרבות היהודית. לא, נגזר על היהודי החילוני בישראל שרוצה להתבולל, נשללה ממנו הבחירה החופשית פעמיים. פעם אחת, אין כאן שיקסס כדי להתחתן ולהתבולל. דבר שני, הוא לא יודע מה זה יהדות, אז הוא לא יכול לבחור בדרך השנייה. זה
מצב נוראי. אני מבין את האנשים האלה, הם קשה להם כאן, כי נשללה מהם הבחירה החופשית. שאלה אחרונה לצערי, אבל אנחנו, יש לי רושם לנהל עוד כמה שיחות בחיינו. קצר בבקשה, לסיום. תראה לי את המחשבה של הביולוג, מה שהטריף אותי בהרצאה ששמעתי ורתקה אותי מאוד מאוד, זה לראות את הביולוג, איך הוא לוקח את הגשטלט, את המבנה על, את מבנה העל הביולוגי, מטיל אותו על מדינת ישראל ומקבל תוצאות. בוא אני אגיד לך. כל אורגניזם, מהחיידק ועד הומו ספיאנס המודרני, הוא עשוי מהחומר של העולם, מהחומר של הרצפה. טבע החומר הוא להתפורר, להתפזר, וכאן יש דבר הפוך. בנייה, כל אחד היה תא אחד של 10 מיקרון, מיליוניות של מטר יום אחד בחייו, ואחרי 9 חודשים הוא כבר 4 קילו, ואחרי בגיל 18 כבר מיליון כפול מיליארד תאים. זה בנייה, זה מנוגד זה לטבע. זה המיקרוביום, נכון? זה מנוגד לטבע החומר. איך זה קורה? על ידי כוח שהוא חיצוני לטבע החומר. וזה הגנום, האינפורמציה הגנטית. מה עושה האינפורמציה הגנטית? דבר אחד פשוט. סדרת פקודות של הגבלות בזמן ובמרחב, על חופש התנועה של החומר. זה הכל. זה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן. הפרופסור אלישע אס, אבקשך שתבטיח לי שזה לא פעם הראשונה והאחרונה גם. בכבוד. הבטחת. תודה רבה לך. ואני מודה לכם מאוד שהייתם איתנו, תודה לכם, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, וכמובן באתר שלנו, ערוץ טוב. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.